לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. טוב, אז היום אנחנו נמצאים עם רכב מיוחד, כמו שאתם יכולים אולי לקרוא את מה שכתוב לו על הדופן, מרצדס EQA. ולפני שנתחיל, נזכיר שאם אתם אוהבים את הסרטונים שלנו, תרשמו לערוץ, לחצו על הפעמון, וכך תוכלו לקבל עדכון והתראה בכל פעם שיוצא סרטון חדש. אז מרצדס EQA הוצג ב-2020 והצטרף ל-EQC הגדול יותר בחטיבה החשמלית של מרצדס. EQA הוא גם רכב חשמלי מלא שני של מרצדס בישראל, וזה חשוב. למרות שהשם שונה, הוא יראה לכם מוכר, וזה לא במקרה. הוא מבוסס על רכב הפנאי הקטן החדש יחסית של מרצדס ה-GLA, ומכאן בסיס גלגלים דומה מאוד של 273 סנטימטרים. יש שינויים קוסמטיים בסבכה שאפשר לראות שהיא אטומה, בחישוקים עם הגוונים ובפגושים, הכל בשביל לחסוך בדלק, וזה גם מוסיף קצת לאורך 5 סנטימטרים ואורכו 466 סנטימטרים. המנוע החשמלי מייצר 188 כוחות סוס והיצא ל-100 קמ"ש דרך 8.9 שניות, והענה היא קדמית. לרכב החדש טווח של 414 קילומטרים, והסוללה היא של 66.5 קילוואט שעה. בהמשך יתווספו להיצע גרסאות חזקות עם שני מנועים וטווח מוגדל. אז כן, אפשר לראות שהוא מאוד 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 דומה ל-GLA, אבל הוא כבד יותר, כבד ב-550 קילו. וזה בגלל הסוללה. אז המשקל שלו הוא 2040 קילוגרם, ולטובת מקום לסוללות נפח תא המטען צומצם, לא בהרבה, אבל בכל זאת בצורה משמעותית, ל-320 ליטרים מ-435 ליטרים. גם סביבת הנהג, שתכף נראה, מאוד מאוד דומה ל-GLA, ולרכב מערך MUX כמובן עם צג 10.25 וגם מכוונים מוקרנים. המחיר מתחיל ב-300,000 שקלים לרמת גימור אלקטריק, שלה אבזור יפה, חישוקי 18, תאורת לד, גג זכוכית, פתיחה חשמלית לדלת המטען, תאורת אווירה, ריפוד דמוי אור וטיפול חשמלי לכיוון המושבים הקדמיים, ויש כמובן גם מפתח חכם ועוד כל מיני דברים. רמת הגימור הבאה, אלקטריק ארט, זה בעצם המכונית שאיתנו, היא תעלה 340,000 שקלים, ולחישוקי 19 במערך שם המתקדם יותר של ברומייסטר, בקרת הכלי מפוצלת עם פתחים מאחור, קצת מוזר שאין את זה בבסיס, אבל לא נורא, מצלמות היקפיות ועוד דברים. ויש גם גרסת AMG שתעלה 380,000 שקלים, חישוקי 20, גימור פנימי וחיצוני שונה, מכניקה דומה. מערך הבטיחות הוא מלא וכולל גם התראה על פתיחת דלת מסוכנת. אז בואו נצא קצת פנימה ונשתיק טיפה את הרדיו שמתעקש להתעורר מדי פעם. למרות שהוא עשה לנו רעש לא קטן מבחוץ, הוא בעצם כבוי. עכשיו הוא דולק, אי אפשר לשמוע את זה כי הוא חשמלי, אבל אנחנו רואים את הנורית רדי דולקת, וזה אומר שאנחנו מוכנים לתנועה. בקרת האקלים מתעוררת לאט לאט. שימו לב לפתחי העברור, הם נראים יפה. מערך ה-MBUX יכול להישלט מפה, ויכול להישלט גם מפה, ויכול להישלט גם מפה. מההגה, מהצג, מהקונסולה המרכזית. כאן אנחנו יכולים לראות את בחירת מצבי הניהוג. מתג עוצמה למערכת השמע תמיד מסייע.
העיצוב הפנימי מאוד דומה למה שראינו ב-GLA, עם השימוש במוטיבים בצורת מוטות, ככה להזכיר SUV, להזכיר שטח, למרות שכאילו מוטות האלה מאלומיניום, הם בעצם עשויים פלסטיק, כמובן. באור קצת קשה לראות, אבל יש פה תאורת אווירה בגוונים שונים שיודעת להשתנות ולהגיב לתנועה גם. נחמד, נחמד לשבת פה. אז כן, עכשיו נותר לנו רק לצאת לדרך ולראות איך ה-GLA מקיימת על הכביש, וגם מה הטווח החשמלי המעשי שלה. אנחנו נספר לכם את זה. בינתיים בואו ניתן עוד הצצה ליחידות התאורה הנאות האלה שמבדילות בין הרכב הזה ל-GLA הרגיל. הסמל הגדול של מרצדס על הסבכה האטומה לגמרי. שוקים האירודינמיים עם צבע כחול, לסמן למי שלא יודע שזו קופסה טבעית. לפני שמתייעצים, חייגו כוכבית 3262, הייעוץ חינם.